קורה חברים, אנחנו היום בסרטון חדש של פתיחת ממתקים, והיום הבאנו רמלס. רמן! רמן, ועין, שפתחנו את הכדור. כן, זוכרים, זה כאילו באותו טעם, רק בצבע אחר. מעניין איך זה יראה, וגם קנינו את זה, אבל בסוג אחר. אנחנו נלך לטעום אותו וזהו. ועכשיו נלך להביא סכין מאוד מהר. וופה, איזה מהיר! כן, מה זה? טוב, יאללה, נתחיל בזה. סבבה, אבל קודם נחתוך. אבל רגע, צריכים לחמם את זה, תבקש מאמא שתחמם לך. רגע. לא, תכף צריך לחמם את זה? כן, תראה. אומי! תראו! תחתוך את זה, תחתוך. רגע, על השקית קודם כל. רגע. לא שיט. לא. גם רון יוכל איתנו את זה? בטח. יואו, תראה את המילוי! כן, ריבה. טוב, חברים, תראו, כדאי לכם, אני ממליץ, תראו את הריבה. תראו. כן, אני מכיר את הממתק הזה. כאילו, זה ממתק ממש נדיר. אני ודניאל עכשיו הולכים לאכול. רגע, לחיים. זה כמו הכדור. האדום הזה זה כמו הכדור. לחיים. זה טעים, אבל שבועלים את זה, כאילו, בהתחלה אתה מרגיש כזה, רגע, בהתחלה אתה מרגיש, רגע, מה קורה כאן? ואז אתה מרגיש כאילו את הטעם של הוואו. את העגבניה תחתוך טוב. זה לא עגבניה, זה... לא. רון את הבא! רגע. הוואה. בוא נאכל ביחד, רון, זה אח שלי. יש בזה גם מילוי, אם אתם רואים. איפה נעשית, איפה באחיה? לא, לא. וואי, טעים. וואו. אי, לא תמצי אתכם את העין. מזבנים. לא, די, אבל טענו את זה. אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים לקנות. חבר'ה, אם נגיע ל-15,100 צפיות. 50,000 צפיות ולייק וסאב, נעשה סרטון של פופים, אבל לא סתם פופים, הפופים הכי מטורפים שיש לנו. אוקיי? אוקיי. יום אנחנו עושים הרבה סרטונים, רק אם אתם מגיעים ל-50,000 לייקים וסאבים וצפיות. בול שאתם עושים את זה, בול אנחנו עושים את הסרטון. רגע, ואנחנו פותחים ערוץ חדש. אתם מבינים? אני אוכל את הרמן. תגיד להם, אנחנו פותחים ערוץ חדש. אני אוכל את הרמן אחרים בשנייה. תקשיבו, לנו אין תמונה של ערוץ. אנחנו היום הולכים לעשות לנו תמונה ושם לערוץ. יקראו לנו הגיימרים, רק... תחתוך את זה לשלושה. כן, אני... לא לשלושה. הוא אח שלי, לא? אני יכול לאכול איתו. אז תחלוק איתו. זה שלי. הנה, גם כאן רואים את ה... אוקיי. אתה רוצה? תחלקתי. גם כאן רואים את הריבה הזאת. אוי, לא, זה החמוץ לדי, מה אני אעשה? נשבע, זה חמוץ. זה הדבר הכי חמוץ שראיתי, אבל מבחינת סוכר... אם אני אוכל את כל זה, תנגיד ל-30 לייקים. לא, אם אתה אוכל את זה, הם עושים לייק, סאב, ו... לרחוץ על הפעמות. אבל זה... ואם אני אוכל את כל זה בשנייה, אחד סנטה. אבל זה קשה כאילו להאכילה, כאילו. דביק! רגע, זה יותר מדי דביק. זה חמוץ, אבל כזה... לוי, אם אתה עושה פרצוף ושאתה מלקק זה מתוק. לוי, אם אתה עושה פרצוף הם לא נרשמים לערוץ. אם אתה לא עושה פרצוף אז הם נרשמים לערוץ ועושים לייק. אוקיי, אם אני לא עושה פרצוף, גם אני לא עושה פרצוף. אם אני לא עושה ככה
אז אתם הולכים לעשות לייק סאב ופעמון ולצפות בזה לפחות שתי פעמים. להראות גם לחברים. נו, טעים? אל תספר לי. אל תספר טוב. עוד שני הספר טוב, לא לעשות. קוראים לי גם השיניים בגלל זה. אני אימצתי לכם בסרטון הקודם. אל תוכלו את זה יותר מדי. בסרטון הראשון. בסרטון השלום הראשון של שתינו. זה הסרטון השלישי. זה נדבק לידי שאתם צריכים שניים. ואם אתם מגיעים ל-600,000 לייקים, אנחנו עושים סרטון של פיפה 2023. ועוד שניה נחנקתי. אמרתי לכם עוד שניה נחנקתי. כן. פיפה 23. לך תבזוק מה עם הרמל. אח שלך בוכה. זה אח שלו הקטן, קוראים לו גם דניאל. רגע, בוא נלך לרום. אוקיי, זה תכף יהיה מוכן. ובדרך אגב, הגעתי מהר, נכון? כן, אז בוא נעשה כסף שכבר האוכל יגיע. לביא, אבל צריכים להם לתבקש מגבונים. מגבונים? כן, יש פה לחלוחים. לך תבקש, לך תבקש. מגבונים? לא, לא, לא.